בורא עולם מצווה את משה ואהרון, שאו את ראש כל עדת בני ישראל. מה הכוונה פה? שאו את ראש כל עדת, כשסופר עם ראש, מה הכוונה? לבנות. נכון? אומר הזוהר, אמר רבי יצחק, תחזה. הוא קמו על את ברכתה דלעיל השריעה על מלדי איתמנה. הברכה העליונה לא שורה על דבר הנמנה. משהו שאתה מונה אותו, סופר אותו, לא שורה בו הברכה העליונה. אדם חביב עליו כספו. מדי פעם הולך לכספת, פותח, בוא נראה, הכל בסדר, הכל שלם, הכל טוב, פודק את העניינים. אומר הזוהר, ואיתמה, אם ככה, ישראל איך התמנו? איך מנו את ישראל? איך אתה אומר? שלא שורה, זה אומר לנו בפירוש רבי יצחק. מהחבריה של רבי שמעון. אומר לנו בפירוש, אם אתה מונה, לא תשרה הברכה העליונה על דבר שהוא במניין. אז הוא מקשה זוהר. אז איך ישראל נמנו? שאו את ראש כל עדת בן ישראל. תמנה אותם. יש ציווי מבורא עולם. אז איך תמנה אותם? מחצית השקל, לא? ספירה. לא יודע איך הם ראש גלים. לא במספר אותם, אה? בואו נראה. בואו נראה איך. סירה. אלא, כופרה נטלה מניו. וחשבוני עלה התכנש עד דאשתנים אהי כופרה. כלומר, מה זה הכופר? כמו זה ייתנו כל העובר על הפחודים מחצית השכל בשכל הקודש. העשיר לא ירבה והדל לא ימעיט. כלומר, כל אחד נותן בדיוק. אתה נותן. עכשיו נדמיין, אנחנו פה. כמה אנחנו? כל אחד בא שם חצי שכל. מונים את החצאי שקלים ויודעים כמה יש. לא מנינו את האנשים. כי אם מונים, אין ברכה. אז מה עושים? אבל, אומר הזוהר, לפני שנותנים את מחצית השקל, עומד ומברך את כולם. מי שברך אבותינו, אברהם ספר, ברך את כל הקהל הקדוש הזה, גדולים וקטנים, הם ונשם וכו', מבורך אותם, אחר כך כל אחד נותן חצי. סופרים, ואחרי שספר, הוא יודע כמה, עוד פעם מבורך אותם. זאת אומרת, חובה לעשות ברכה לפני, למנות, ואחר כך עוד ברכה, וממנה לא יחול העניין של הברכה העליונה שלא יתמנו. ולכן, במקרה כגון זה כשעושים כך, ברכה, ספירה, ברכה, תשרה הברכה העליונה עלינו ועל כל עמו ישראל, במהרה בימינו, אחרי שלמה עלינו, וכן ירצו ונאמר, אמן.